שלום צופים יקרים, אנחנו כאן בערוץ טוב, אתם תוכלו לצפות בנו בערוץ היוטיוב שלנו ובאתר שלנו, תוכלו ללחוץ על הכפתור פה למטה ולהצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו ולקבל התראות ודיווחים על התכנים החדשים שלנו ברגע שהם עולים. אני שמח לארח היום את נדב שטראוכלר, יועץ אסטרטגי ומבעלים של משרד שטראוכלר. לנדה, הוא נכון? לניאדו. לניאדו, לנדה או לניאדו? לניאדו, נכון. שטראוכלר לניאדו. אז מה שלומך ידידי, הכל בסדר? אהלן, ברוך השם, על הכיף כיפק, אני רואה אותך, כבר יותר טוב, הכל טוב. ברוך השם, ברוך השם, גם אני רואה אותך, אני כבר נרגע, ואני יודע שאתה תעזור לנו ככה לפתור את הסוגיה, לאן פנינו מועדות? האם אנחנו הולכים ל... מלחמת אחים, או שאנחנו הולכים לפתרון, איך אתה מנתח את, את הדברים מהצד שלך? Yeah, אז האמת היא שאפשר להסתכל על המציאות כפי שהיא בשבועות האחרונים, בתפיסה של מסע ומתן. כלומר, דה פקטו אנחנו נמצאים במסע ומתן שיש לו שני צדדים, יש לו צד של הממשלה הנבחרת, שנבחרה בצורה דמוקרטית, 64 מנדטים, הורכבה קואליציה, ממשלה מתפקדת, יש כאלה שאוהבו יותר, פחות. הממשלה הזו מנסה להעביר מגוון דברים, ובראשם, בראש סדר העדיפויות, בטח בשיח, נושא ההסדרה, ההסדרה המשפטית, שמעתי כל מיני שמות, ריסוק מערכת המשפט, או כל מיני טרמינולוגיות כאלה ועלות, ואחרות שמבנות מציאות, אבל המציאות היא שהם מנסה... הממשלה לייצר הסדרה בין הרשויות ומימוש רב יותר של הבוחר הדמוקרטי וזכותו ורצונו, כדי לייצר מהצד שלהם פתרון לאתגר המשמעותי שליווה את ממשלות הימין בעשורים האחרונים, שזה מצד אחד הממשלה הנבחרת, מצד שני היא מתקשה לקדם מדיניות, מכיוון שמי שהרבה פעמים בולם אותה, הרבה פעמים זה גם הקל על אותה ממשלה, אבל מי שבולם אותה בסופו של דבר מערכת המשפט, מערכת שנבחרת בצורה... דלה דרמטית מן הסתם מן הבחירה הדמוקרטית, והרציונל של הממשלה הנבחרת היא לשנות את הסיטואציה שבה מצד אחד נבחרים ומצד שני לא מצליחים להשפיע עד הקצה. לעומת זאת, מהצד השני יש גבינה, הגבינה, באי הידיעה, אולי מהקמת המדינה, שמנסים להזיז לשחקנים מאוד משמעותיים, בדמוקרטיה הישראלית, ושחקנים מאוד מאוד חזקים ומשפיעים בעשרות השנים האחרונות, וביתר סט ב-20 ומשהו שנים האחרונות, מאז המהפכה של אהרון ברק, וכשהגבינה הזאת מתחילה לזוז, בפרט כשמנסים להזיז אותה בצורה משמעותית, אז ההתנגדות היא התנגדות משמעותית של האנשים והגורמים שמעיקר נפגעים, לצד הרבה מאוד אנשים שבאמת מרגישים שמבחינה דמוקרטית יש פה שינוי במארג ובמאזן שפוגע ביכולת שלהם להבנתם לחיות בדמוקרטיה מתוקנת, ולכן ההתנגשות הזאת היא מייצר באמת על סוגיית מהות. בדרך כלל אנחנו רגילים להתווכח פה על דברים שהם מאוד מאוד בשוליים, פה זו באמת סוגיית מהות שצריך להגיד את זה, ואנחנו רואים בעצם מסע ומתן שצד אחד מטפס הכי הכי גבוה ואומר אני הולך עם זה עד הסוף, צד שני הוא מטפס הכי הכי גבוה ואומר אני לא מוכן לזוז. מה שכבר קרה כאן במסגרת המסע ומתן, ואני חושב שאתמול בערב, ובעצם עם הנאום של הנשיא, אפשר להגיד שהתקדמנו פאזה אחת באירוע הזה, זה שכבר יש הכרה והבנה, הייתי אומר אם אני מבודד 50,000 איש סדר גודל, קצה לקצה במדינה, ששינוי מתבקש, ששינוי יתקיים, ושינוי גם יהיה, וצריך להגיד שאם אני אתן גם את המחשבה שלי לאן האירוע הזה מתכנס, אז נגיד כך, מי שחושב שלא יהיה שינוי במארג הדמוקרטי בסיטואציה הנוכחית ושינוי במערכת המשפט, שלא יהיה כל שינוי, הוא מנותק וחי בסרט. מי שחושב שהשינוי יהיה ככתבו וכלשונו כפי שהוא מוגש כעת בוועדת חוק חוקה ומשפט, גם מנותק וחי בסרט. כלומר, אין ספק שתהיה פה איזושהי דברות, אין ספק שתהיה פה אחרי קריאה ראשונה ובהמשך התהליך יהיה פה שיח משמעותי יותר, רק שכל אחד רוצה להגיע במסגרת המסע ומתן הזה לעמדת כוח מקסימלית ומשם לנהל את המסע ומתן ולא ההפך. אתה שואל אותי כרגע מי, אם אני מתנתק רגע מהרעשים
כל ההוצאת כספים וכל המהלכים המאוד מתוזמרים שאנחנו רואים כאן, אני חושב שהממשלה מובילה את הטון, דה פקטו בפרגמטיקה, והיא תמשיך להוביל את הטון. אני חושב שהמערכת תתכנס יותר ויותר לכללים שלה, ראינו את זה גם אפילו בהצהרה של נשיא המדינה, שמדבר על דברים שאם היית אומר ליריב לוין ושמחה רוטמן לפני שנה וחמש שנים, הוא היה חושב שזה חלום, ועכשיו בעצם אנחנו נמצאים בנקודה אחרת לגמרי, ולכן עצם ההכרה וההבנה של כלל המערכות, וגם של האזרחים ככל שמעורים באירוע, שהמציאות השתנתה, היא כבר ניצחון מאוד מאוד גדול לצד אחד. אני מסכים עם הנשיא שניצחון חד משמעי לצד אחד והפסד לצד השני, הוא לא יהיה ניצחון קולקטיבי, ולכן השאיפה, אגב של שני הצדדים, אבל גם של הממשלה, היא להגיע כן לאיזשהו מתווה של פתרון. הבנתי, תראי, אני רוצה, תרשה לי רגע להיות ככה, לייצג את הדברים קצת מזווית אחרת. ראשית, אני יודע שיש ככה, גם בשמאל וגם בימין, כל מיני אמירות שחוזרות ונשנות, כמו שאמרת, הפיכה משטרית וכל מיני שמות אחרים, שאגב אני מופתע מאוד לראות שגם בכלי תקשורת מאמצים את ההגה, נאמר, הבעייתית הזאת, ופשוט הופכים להיות שופר של קמפיין, אבל זה נדבר על זה תכף, כי זה נושא שאני רוצה להרחיב עליו. אבל לפני כן אתה אומר שבעצם כל הבעיית המשילות היא בגלל בגץ, אבל אפשר לראות את חנין אחמר עכשיו, שבגץ כרגע עושה תפוך, ואנחנו בעצם לא מושלים. אני חושב שהיו הרבה מקרים שבהם אנחנו גם צריכים, אנחנו, הימין, צריך בוא ולהגיד, אנחנו לא פתרנו בעיות, אנחנו לא משלנו כי העדפנו להתעמת, לא להתעמת עם הבעיות האמיתיות, ואנחנו יודעים שזה תכונה לפחות של אחד מהאנשים בימין, שהוא אוהב לא להתאמת, הוא מאמין שהדברים ייפטרו לבד, כמו שברוב המקרים באמת קורה. אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שהדברים האלה כן חוזרים לפתחנו, ואהרן ברק אמר בסבר שבמקום שהכנסת ושהממשלה לא מושלת, אי אפשר להשאיר וקום, אני צריך למשול. לכן אני לא יודע מה גרם לרע, ודאי שזה הריקוד ששני הצדדים פה היה להם חלק זה בדבר הזה, זה דבר ראשון. הדבר השני, דיברת על מסע ומתן. במסע ומתן בדרך כלל יושבים שני אנשים, שני גורמים רציונליים, שמנתחים אותם לפי חוקים וכללים עסקיים, שהנרטיב הוא ברור. אנחנו יודעים שמצד השני יש אנשים שמסתכלים על זה ככה, באמת כמסע ומתן עסקי, כאילו שמדינת ישראל יהיה איזה עסק של אדם כזה או אחר, והוא עושה מה שטוב לכיס שלו, שזה הפך מהציונות, שהשקיע ותרמה כספים להביש ביצות פה, ולהשקיע בכספים של, שבעצם אנשים ידעו שכנראה שהם לא יחזרו אליהם, אך ורק מתוך הציונות. אז יש כאן אנשים שבאמת מסתכלים על זה כמו עסק. ואגב, האבסורד הגדול, שחלק גדול מהאנשים האלה רכשו את המקצוע שלהם על חשבוננו, כן? שהם שרתו ב-8200 וביחידות אחרות ותרמו באמת למדינה. אבל בסוף, בסוף, את ההכשרה שלהם, את מה שהם, את הקפיצת הדרך, פריצת הדרך שלהם, מי ממן? אנחנו ממנו. עכשיו אתם מתהפכים עלינו? מתייחסים לנו כאילו אנחנו איזה עסק של, שצריך להתייחס אליו, האם הוא מרוויח או מפסיד? אז זה הזוי בעיניי. אבל לדעתי יש כאן, כמו שאמרת, הגישות הן לא רציונליות. זאת אומרת, יש כאן הרבה טיעונים משפטיים ועניינים, בסוף בסוף נראה שזה בסך הכל הורדת ידיים, בסוף בסוף נראה שיש כאן, לפעמים אני מרגיש שיש כאן איזושהי נקמת אוסלו, ואני מכיר שכתוב בתורה לא תיקום ולא תיתור. ואני חושב שמצד שני, יש אנשים שאנרכיסטים שמתחפשים לפטריוטים ומניפים דגלי ישראל. לא כולם כמובן, אני לא מכליל, אבל יש קבוצה מסוימת, אני יצא לי לקרוא לאחרונה כמה פוסטים של אנשים מבחירי המחאה, שפשוט אני לא האמנתי שאנשים כותבים דברים כאלה. פשוט דברים נוראים וקשים לספיעה, יש לצד הרבה אנשים טובים, אבל בסוף אם נסתכל על האמצע, כמו שאתה אומר, האמצע בסוף מסכים שצריך רפורמה, וזה בהחלט מהלך נכון, שעכשיו גם אנשים שהתווכחו איתי לפני, והתווכחו איתך, האם צריך, אסור לגוע, אסור לגוע, כן מבינים, כן צריך, אוקיי? אבל רובנו חושבים שצריך לעשות את זה קצת אחרת, צריך לעשות את זה בשיתוף פעולה, לעשות את זה בצורה מאוזנת ולא לקחת את המטוטלת לצד שני.
השאלה היא, איך אנחנו גורמים לאנשים, לשני הגורמים, לרדת מהעץ. ולפי מה שאני רואה כרגע, הימין, שהוא נמצא בעמדה חזקה, ממשיך לנווט כמו שאתה אומר, אומר אני בעל המאה, אני בעל הכוח, ואני מנהל את המסע ומתן לפי החוקים שלי, ואולי, אולי, ולו בשם המוסר, שגם זה מה שמדברים על הגנה על המיעוט, הגנה על החלש, הגנה על הצד שהפסיד אולי, אולי פה כן צריך לבוא ולהיות יותר קשוב, ולבוא ולהוביל שיח, שהוא שיח שבאמת הנשיא פתח את הדלת אליו. אז קודם כל אני חושב שיש פה מסע ומתן לא כלכלי כמו מסע ומתן אידיאולוגי. אני חושב שיש שני צדדים שהם דווקא מאוד רציונליים, כשרציונל של כל אחד הוא אחר. רציונל של אחד אומר, אני זוכר מה היה בהתנתקות, אני זוכר איך התקשורת התנהלה מולי בהתנתקות, אני זוכר איך מערכת המשפט התנהלה מולי בהתנתקות, כשאני הייתי במרכאות חלש, אני זוכר איך הממשלה הקודמת התנהגה איתי בוועדות הכנסת כשאני הייתי חלש, אני זוכר היטב את כל הדברים האלה, ולכן אני לוקח בערבון מוגבל את הסיקור התקשורתי, את נקיטת העמדה המשפטית שפתאום היא מאוד מאוד מקלה והייתה מאוד מאוד חריפה כלפי אנשים בהתנתקות וכן הלאה, ואומר, אני נבחרתי, אני ניצחתי, זה לא אומר שאני צריך לדרוס אף אחד, זה לא אומר שאני צריך להתנהג בבוטות ובחרפה לאף אחד או בבוז, זה כן אומר שאם אני קיבלתי מנדט מהעם, והעם נתן לי מנדט, ואנשים שאומרים, מה, בכלל לא דיברו על האירוע המשפטי. יריב לוין, כל מי שמכיר אותו והיה בסביבתו בעשורים האחרונים, ידע שהדבר היחיד בערך והכי משמעותי בוודאי, שהוא עסק בו, זה מערכת המשפט. מה לעשות, יריב לוין, באיזה מקום הוא סיים בפריימריז של הליכוד? מקום ראשון, מעל כולם, שהיה ברור מה, על מה הוא מדבר. וגם כל מי שנמצא בתוך המערכת הפוליטית יודע היטב, את מקומו ואת כוחו במסגרת מפלגת השלטון, מפלגת הליכוד. זאת אומרת שלהגיד לא ידעתי, או פתאום זה בא משום מקור, אני חושב שזה קצת תלוש מציאות, אולי אנשים רוצו לשמוע דברים שהם לא רוצו לשמוע וכן הלאה, אבל הצד הזה מתנהג ברציונל שאומר אני נבחרתי, אני רוצה לשלוט. אגב, לממשלות קודמות אמרו למה אתם לא זזות, לממשלה הזאת אומרים אתם זזים יותר מדי מהר. יש כלים שבהם גם החלש יכול לבוא ולהתבטא, לראיה, האופוזיציה בחרה להשתמש בכלים אחרים שהם כלים בסוף, ומי שמכיר את מפת החוק ואת מפת החוקה ואת מפת הפרלמנט במדינת ישראל, מבין שאלה כלים פומפוזיים ולא כלים פרגמטיים בעולם החוקי שבו אנחנו מתנהלים, וזה בסדר גמור, אני לא יוצא נגד זה, אני חושב שכל מי שיוצא להפגין במוצא שבת בגשם, עוזב את המשפחה, או יתרה מזאת לוקח את משפחתו איתו, זה דבר מוערך, ובכלל לא משנה אם אני חושב בדעה הזאת או נגד הדעה הזאת, זה דבר מוערך, וזה הדבר היפה בדמוקרטיה. בין זה לבין כל מיני מהלכים שאתה נגעת בהם, שהם לא בשוליים, הם אולי בעבר היו בשוליים, אבל אנשים היום שהם בחזית המחאה, אילו רון חולדאי ואחרים, ומה שמו, ברח לשמו, מפקד חיל האוויר לשעבר ואחרים, שמדברים באופן שהוא מדאיג מאוד, שזה קצת מתחיל להרגיש כמו בכל מחיר ללכת כאילו all in מה שנקרא ויהיה אשר יהיה, זה דבר מאוד מסוכן, והרציונל של הצד השני, הרציונל של צד אחד כאמור רוצה לממש את הבחירה, הוא הביא הישג דרמטי במערכת הבחירות האחרונה, אחרי כמה וכמה מערכות בחירות הגענו להכרעה, העם בחר משהו, הוא רוצה לממש, אני חושב שזה דבר רלוונטי מאוד בדמוקרטיה, לממש את רצונם, זה הרציונל שלו, הרציונל של הצד השני, אומר, אני הפסדתי בהפגנה הכי חשובה שיש, וזו ההפגנה הדמוקרטית החשובה ביותר, וזו מערכת הבחירות, אני כרגע במרכאות עם הגב לקיר, אני אעשה כל מה שאני יכול במרחב הדמוקרטי, ואפילו אחצה את הקווים אנחנו רואים בחלק מהדברים, על מנת לנסות לעשות שינוי, כי השינוי שבמסגרתו אותם אנשים נבחרו, והם מובילים את השינוי הזה בגיבוי של, לא משנה כרגע, רוב היהודי, רוב העם, גיבוי דמוקרטי, הם מתנגדים לדבר הזה, וזאת זכותם הלגיטימית, אבל רק צריך להבין, אנחנו במסע ומתן, שכל אחד משתמש בכלים שיש לו, בדרך המיטבית מבחינתו, שחקן אחד מנסה לממש את הכלים שלו בדרך החוקית, שחקן שני מנסה להתנגד אליהם בדרך הדמוקרטית, רק אני אומר, צריך טיפה להיזהר, לא לקחת את זה צד אחד יותר מדי, זה אחד, ושתיים, אני כן מציע להקשיב לנשיא. הנשיא ייצר פה כרגע הזדמנות לכל אחד מהצדדים, טיפה לרדת במרכאות כמובן, מהמטאפורית מהעצים, ולנסות לייצר איזושהי דברות שאולי נגיע לתוצאה לא רחוקה מהתוצאה שהולכים לכיוונה, כי לשם אני חושב שהולכים, מי שלא מבין את זה, זה הולך לשם,
אבל לנסות להרגיע את הלהבות ולייצר את זה ביכולת שאתה מעביר את הדבר הזה בצורה שיותר מוסכמת. אבל אנשים שחושבים שזה לא, שהיו לא יהיה, אני זוכר בהתנתקות, הרבנים שאמרו היו לא יהיה, אנשים שמתנתקים רגע מהאירוע הזה שהוא מקודם באופן דמוקרטי, אנחנו לא הונגריה, אנחנו לא פולין, הדברים האלה נעשים בצורה מסודרת, זה ייקח עוד 5 שבועות, יהיה דיון ציבורי, צריך להבין שהולכים לכיוון מסוים, יש ממשלה שנבחרה כדי לעשות את זה, כבר אנחנו לא מתווכחים, בטח לא בימין, לא מתווכחים על המה, מתווכחים על האיך, וזה לגיטימי, ולכן אני חושב שהנשיא ייצר פה הזדמנות לממש את האיך בצורה טובה יותר. אני רוצה להוסיף ולומר שאני מסכים עם רוב מה שאמרת. הבעיה המרכזית שלי היא שאתה מדבר על מסע ומתן. במסע ומתן בסוף יש שני צדדים שהם דנים על אותו דבר, אחד רוצה למכור, אחד רוצה לקנות, אחד רוצה להרוויח, אחד רוצה, בסוף אחד יפסיד. במסע ומתן כזה הוא מסע ומתן שתמיד יהיה צד שירוויח בצד שיפסיד. אני חושב שהמסע ומתן פה, במסע ומתן השוף הוא דבר רציונלי, שנינו עוסקים בבחירות, שנינו עוסקים בפוליטיקה, שנינו יודעים שבסוף מה שמניע בוחרים זה לא תמיד הרציונליות, אלא דווקא הדברים האחרים. דן הראלי עשה בזה קריירה, להגיד שאנחנו לא רציונליים ולא במקרה. אז אני לא חושב שבסופו של דבר התהליך הזה הוא תהליך, הוא תהליך רציונלי, בטח ובטח בצד שמרגיש נפגע בגלל העבר, ובטח שלא בצד שמרגיש נפגע עכשיו, בגלל שכמו שאמרת, הלכה לו המדינה והדברים לא קורים כמו שהם קורים, ולכן גם הפתרון הוא פתרון של איחוי אמוציונלי, ולא פתרון של פתרון רציונלי. אוהבים להזכיר את שלמה המלך, ובמקרה של השמאל, את משפט שלמה, מה שנקרא לדעתי, סמוטריץ' טבע את המשל הזה, אבל אני רוצה להזכיר שאותו שלמה המלך, הבן שלו, אותו רחבעם וירובעם, בסופו של דבר הם אלה שקראו את הממלכה, וכל אחד מהם היה בטוח שהוא צודק. זה היה בסוף הכלכלה ועל נטל מיסים ועל חוסר הקשבה לציבור וחוסר הקשבה לכאבים של הצעד, שאולי הוא הצעד שבסוף רצה לעבוד גם בדרך אחרת. אז אני אומר באמת, אני חושב שאולי צריך למחזר את אותם דעות. אני חושב שאנחנו, יש הרבה ערוצים, ברוך השם, מספיק ערוצים, שאפשר למחזר את אותם דעות, קדימה ואחורה, אבל אני חושב שבאמת בעת הזאת נדרש אומץ בשני הצדדים, אנשים אמיצים שיקומו ויגידו, חבר'ה, אנחנו בסוף מסכימים על הדברים. בסופו הדבר, כמו שאמרת, רובנו מסכימים על רוב הדברים. אנחנו רוצים להגיע להסכמה, ובהסכמה הזאת אף אחד לא צריך לנצח. כי אם מישהו ינצח, אז יש מישהו מפסיד. בסוף המדינה צריכה להרוויח, המדינה צריכה לנצח, וזה הניצחון הגדול שלנו. אם אנחנו נעבור את זה ביחד, אנחנו משאירים לילדים שלנו מדינה יותר טובה, יותר בריאה, יותר יציבה. אם נצליח באמת לתקן את כל מה שדרוש תיקון, כל הדברים שהעלית פה, את כל הבעיות של מערכת המשפט, אני חושב שאנחנו באמת נעשה מהלך גדול גדול למען הדורות הבאים. ואם רק נמשיך את הפילוג ונעצים אותו, וכל אחד יתבצר במדינתו שלו, וניתן לאנשים כמו חולדאי להוביל את השיח, אז אנחנו נהיה בבעיה כולנו. אני אגב חייב להגיד לך שאני מאוד מאוד אופטימי. אני חייב להגיד לך שחיכוכים מהסוג הזה בעיניי, גם שזה קצת, ואולי קצת יותר מקצת יוצא מהגבולות, אני חושב שחיכוכים בסופו של דבר מייצרים נקודה מאוזנת יותר. כי החיכוך הזה גם צריך להבין, הוא לא בא מוואקום. יש פה אוכלוסייה מאוד מאוד נרחבת במדינה הזאת, שמרגישה שנעשה לה עוול ב-20-30 שנים האחרונות, מרגישה שנעשה לה עוול בכל כך הרבה היבטים, בכל כך הרבה אפיקים, שנעשה לה עוול באופן אנטי-דמוקרטי לכתחילה. רק תיקח את הגירוש מגוש קטיף ומה עשו לאנשים עליהם, איך התנהגו איתם, איך התנהגו עם המפגינים, איך התנהגו איתם אחרי ההתנתקות, דברים שהיום הם כבר, כולם כבר מבינים שהם היו לא הוגנים, אבל באותו הזמן לא דיברו, התקשורת לא סיקרה את זה כאיזה קרע בעם, לא סיקרה את זה כאיזה, כי כשהתינוק של השכן שלך, כשאתה שומע בכי של תינוק, שזה השכן של תינוק מהשכנים, אז אתה שנייה פותח את העיניים וחוזר לישון. אבל אם התינוק שלך מתעורר בלילה, אתה רץ ותופס אותו, ואנחנו לא יכולים לחשוב שאותם אנשים שהיום מסקרים בתקשורת המיינסטרים, ששומעים שזה התינוק שלהם, שמסקרו את זה כאילו זה תינוק של מישהו אחר. לכן יש פה לכתחילה הטיה מאוד מאוד בסיסית בסיקור, בתפיסת המציאות, בדרבון לאמצעים מסוימים, אבל בקצה האירוע חיכוך הוא חיכוך נכון.
הוא חיכוך שיש בו גם ערך, ואני אופטימי שנצא מהחיכוך הזה בעוד שבוע או בעוד חודש או בעוד כמה חודשים, כחברה דווקא בריאה יותר, והשינויים האלה שעכשיו הם קצת כואבים כי מורידים פה פלסטר וזה מאוד מאוד לא נעים, זה אירוע שצריך להסתכל פה גם על הצד השני, לא הצד עכשיו שמפגין, הצד עכשיו שלא מפגין, שכאב לו הרבה מאוד שנים, ושהוא הופלא מבחינתו, ושהוא בחר דבר אחד, וזה לא משנה אם זה חן אל אחמר שאתה צודק, שזה אירוע יותר של הממשלה מאשר של בית המשפט, אבל הרבה מאוד אירועים אחרים שאנחנו יודעים, ואני כתושב דרום תל אביב, ויגידו לך מה קורה בדרום תל אביב, עם אנשים שיש שם אלימות, וזרים, וכל מיני, ותמיד מגיעים לאותו פסיקה של אותו שופט וכן הלאה, ויש פה חוסר, הרגשה של חוסר צדק, אנשים האלה הם לא נמצאים ברחובות, אבל הם כבר 20-30 שנה מזדעקים על זה, וכן, הם רוצים שיהיה שינוי, ואני חושב שהחיכוך הזה בסופו של דבר יביא לנקודה, והידברות כזו, הידברות אחרת, שבסופו של דבר ייצר לנו, על אף הכאבים שאנחנו עכשיו בתוך האירוע, ברטרוספקטיבה, בעוד שנה, שנתיים, חמש, והדברים האלה לוקחים לפעמים יותר מזמן מה שחושבים, זה יביא לחברה בריאה יותר, וגם אפילו רגועה יותר. אני חושב שגם השמאל יסכים מה שאמרת עכשיו, כי המטריאליזם הרדיקלי מבית משנתו של קרל מרקס בדיוק דיבר על זה, על ההתנגשות בין הכוחות בחברה, הם אלה שמפתחות את החברה, אז ככה שהם יסכימו עם האמירה שלך, וגם אני מסכים איתה, אני מסכים שאנחנו נתבגר, יכולים להתבגר מתוך הדבר הזה. אנחנו צריכים לסיים, אני רק אגיד עוד משפט אחד, באמת שהחשקון הזה יוצא ומתפוצץ, החשקון המשמעותי הזה שהוא באמת מהותי, אנחנו רואים הרבה דברים יוצאים החוצה, ואחד הדברים שאני משתומם לראות זה את ההגמוניה בתקשורת. אני פשוט קורא עיתונים, אני פותח מדורות תקשורת, אני פשוט מדהים, מדהים לראות את ההתגייסות הזאת, שהיא אפילו לא מסתתרת, היא פשוט בולטת לכל, היא צועקת, כאילו, המסכות ירדו, אנחנו לקראת פורים, אבל יש תחושה שהמסכות ירדו, והדבר נמצא מול הפנים שלנו, אנחנו רואים את כל המערכות, הכל, כל אחד עם עם האמת שלו, שטוב לנו, אגב, לא טוב לנו. אין לי בעיה עם זה, קשה לי לשפוט בן אדם, שהוא דקה אחת מדווח ודקה אחרי זה הולך להפגין, אז ברור שהוא לא אובייקטיבי, זו סובייקטיביות מובנית לכתחילה. אני אומר, זה תמונת מראה למה שהיה בהתנתקות, הסיקור הזה מרחוק, כאילו זה באיזה מדינה אחרת, כי זה לא קשור אליי, זה בכי של תינוק אחר. עכשיו זה התינוק שלהם בוכה, אז הם תופסים את זה חזק חזק, זה אפילו באמת טבעי, רק צריך להפנים את זה, להבין את זה, והדברים הם צפים והם לנגד עינינו, וכל מי שעיניו בראשו מבין איפה הסיטואציה ואיפה שיקוף המציאות של הסיטואציה. תודה רבה, אנחנו צריכים עוד זמן, אבל נגמר לנו הזמן, אז תודה רבה לך, דבר דבר אוכלר. תודה לכם, צופים יקרים, תודה שהייתם איתנו, אתם מוזמנים בקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה לקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את התכנים האיכותיים שלנו ישר לנייד. תודה רבה.